מזמינה את המיזם הראשון להציג, ואת המארחת שלנו, אביטל, את מוזמנת להציג את המקום ואת הפרויקט שלנו, אז בבקשה. לא עושים את זה משם. זה חבר אומץ. אומץ בשלוש דקות, זה לא הולך יחד. טוב, שלום לכולם, קוראים לי אביטל. קצת על עצמי, אני לא תושבת כפר סבא, אני תושבת השומרון. אני סיימתי לפני כמה שנים עבודה סוציאלית קהילתית בעברית, ואני עובדת בתחום של קהילה, ואני פה 5 חודשים, משהו כזה. אני מקווה שזה עבר בשמונה 3 דקות. למה אני אתחיל? זה לא? אוקיי. אז המקום הזה שמו בית אברהם, זה מקום שנקרא על שם אברהם מולה, שהיה חבר מועצה שנפטר לפני כחודשיים בנסיבות טרגיות. זאת התמונה שלו למי ששאל את עצמו, יושב פה גם אחיו של אברהם, שחר. הוא היה שותף בעצם פעיל, הוא היה מוביל בעצם בהקמת המקום הזה. המקום הזה הוקם עבור הקהילה האתיופית בעיר. הקהילה האתיופית מונה 130 משפחות, רובה מרוכזת פה באזור המזרח, 120 משפחות כאן ו10 משפחות במרכז העיר, שזה גם, לא במסגרת ה3 דקות, אבל זה גם ככה מאפיין חשוב ומשמעותי על הקהילה. אני אקפוץ ישר למה שהמקום הזה עושה. למקום הזה יש 2 מטרות מרכזיות. המטרה הראשונה היא להוות מקום התכנסות עבור הקהילה. הקהילה האתיופית, כמו כל קהילה, יש שמחות, יש רגעי אבל, והם צריכים מקום להתכנס. עכשיו ההבדל, מי שלא מכיר את הקהילה האתיופית, ההבדל ביני, נגיד, שאשכנזייה שכמותי לקהילה האתיופית, שאם אני צריכה להזמין את קרובי המשפחה שלי לאירוע, אני יכולה לזכור אותם על 2 ידיים, קהילה האתיופית ממלאים אוטובוס. זאת אומרת, זה צורך אמיתי, באירועים חברתיים, קהילתיים מגיעים מאות אנשים לפעמים, אם לא לפעמים אלפים, הם צריכים מקום להתכנס בו. המקום המיוחד הזה, מקום מאוד יפה, נגיש, מיועד עבור הקהילה. בסופי השבוע, בין חמישי עד מוצאי שבת, הם מקיימים פה את האירועים שלהם, יש להם מפתח עבור המקום, הם מנהלים אותו, וביום ראשון מתבצעת חלופת משמרות, שאני נכנסת לתפקיד, מקבלת מהם חזרה את הפיקוד ומפעילה את המקום. המטרה השנייה של המקום זה להקים בעצם כל מיני מיזמים ופעילויות למען הקהילה האתיופית בעיר. אני אישית מרגישה אם זה לא כל כך בנוח לפעמים להגיד, אנחנו צריכים לעשות פרויקטים למען הקהילה האתיופית, מי אני בכלל? אבל אני אתעלה באילן גבוה, שלמה מולה, שהוא גם אח של אברהם, זכרו לברכה, והוא חבר כנסת, היה פה בשבוע שעבר ואמר, אנחנו צריכים עזרה. הקהילה האתיופית צריכה עזרה, לא לתמיד, כי זאת קהילה טובה וחזקה ויש שם כוחות ממש טובים, אבל נכון לעכשיו אנחנו צריכים את העזרה שלכם כדי להשתלב בחברה הישראלית. וזה בעצם מה שאנחנו רוצים ליצור פה. מבחינתי החזון של המקום הזה זה לאפשר לכל אחד מהאנשים פה בקהילה, 130 משפחות, שכל אחד מהמשפחה יגיע לפה ותהיה לו לפחות פעילות אחת בשבוע שיוכל לקבל בה העשרה ולהתעצם ממנה וללמוד ממנה ולהתקדם. הערת שוליים קטנה, זה מיועד לכל הגילאים, חוץ מגילי נוער, שלנוער יש מועדון נפרד, מועדון יונה שפועל פה בשכונה. אני אתן דוגמה לפרויקטים שיש לנו כאן. יש לנו כאן משחקי חשיבה לילדים ביסודי, יש לנו כאן חוג תפירה שנתרם על ידי עמותת עזרה, שתרמו לנו מכונות תפירה ומורות, ופעמיים בשבוע מלמדים פה. יש לנו שיתופי פעולה עם הרווחה, יש פה מועדון למבוגרים שהרווחה מפעילה, יש לנו מרכז לצעירים בכפר סבא שעושה כל מיני תהליכים של קואוצ'ינג והכשרה מקצועית, שביקשתי מהם שבו ויפעילו פה שלוחה שתתאים עבור הצרכים של הקהילה האתיופית, המיוחדים. שיתוף פעולה מעניין, שאני ארחיב עליו ב2 משפטים, לא באחד, זה שיתוף פעולה עם בית ספר רמז, בית ספר רמז שניצב פה ממש ליד, זה בית ספר יסודי, ויש שם גינה אקולוגית נפלאה, ובמקרה או שלא במקרה, אנחנו נפגשנו באיזשהו פורום והם סיפרו לי שהגינה האקולוגית שלהם היא בעצם מוזנחת בחודשי הקיץ, כי אין שם מורים ואין שם תלמידים שיטפלו, אז עשינו אחד ועוד אחד, ואמרנו הקהילה האתיופית, יש שם אנשים מבוגרים שיש להם ניסיון בעבודה חקלאית, עוד מאתיופיה,
בואו נביא את האנשים שגרים פה בשכונה, וזו לא בעיה בשבילם, ויעבדו כאן בקיץ, ישמרו על המקום, ובתמורה הם יקבלו ערוגות, ויקבלו מים, ובהמשך גם הכשרה מקצועית, ונעבוד יחד. אז זה דוגמאות לפרויקטים שלנו. עכשיו, חשוב לי לציין שכל פרויקט לא נגמר איך שזה, אנחנו מנסים למצות אותו עד תום. למשל, עם הגינה הזאת האקולוגית, אנחנו רוצים, כן? נגמר הזמן, אוקיי. אז אני רק אגיד שמה שאני רוצה מכם, תראו, יש לנו הרבה צרכים בכל מיני, תראו, אנשים זה אנשים. הקהילה האתיופית יש לה המון דברים שמעניינים אותם, אני בטוחה שלכם יש דברים שיכולים להיות במשותף. הייתי שמחה אם תוכלו לתת לי מהידע שיש לכם, אם יש לכם רעיונות לפרויקטים, אם יש לכם זמן לתרום למקום, אני אשאיר את המייל שלי בסוף הערב, ותודה רבה. תודה.